Merci d'éteindre les téléphones, hein, comme d'habitude. פרק ב' פסוק י' ד' ההפטרה שקראנו השבת הרב זה אנחנו ממשיכים בפרשת הצלקותו של אליהו וקבלת רוחו של אליהו על ידי אלישע תלמידו. כן, למדנו שסך הכל היה לו הוכחה לאלישע שהוא קיבל את בקשתו ליהו הנביא. זאת אומרת שהוא מקבל כפול ממה שיהו היה. אז למה אלישע הוא לא מי שימסור בעתיד לבוא את הגאולה ולא שזה יהיה אליהו? הוא מקבל כפול, הוא מקבל גם אליהו וגם יותר. הרב נשאר רב והתלמיד נשאר תלמיד. מה זה כפול? לא, אני רוצה, מה זאת אומרת? הוא יעשה פי שניים יותר ניסים, אבל לא מי שעושה הכי הרבה ניסים הוא בהכרח מי שהכי גדול. יכול להיות למשל שהדור צריך יותר ניסים מאשר בתקופת אליהו. יכול להיות שבזמן שאליהו נמצא, למרות שאליהו יש גם כמות ויש גם עניין של איכות, מה שאליהו למשל היה יכול לעשות, זה השנה להגיד את זה, יכול לעשות את הגשם במשך 3 שנים, זה מדרגה שהיא אומרת, הגמרא אומרת עליה שזה אחד משלושת המפתחות שהקדוש ברוך הוא הפקיד, לא הפקיד ביד אדם, וכשהוא הפקיד את זה ביד אליהו זה משהו יוצא דופן. כל המפרשים צריכים להגיד איך יכול להיות אליהו גם קיבל מפתח הגשמים וגם תחיית המתים, איך יכול להיות ביחד? זה לא פשוט. נכון שאלישע הוא באמת קיבל משהו עצום, אבל עדיין אליהו זה אליהו ואלישע זה אלישע. זה לא מטשטש את ההבדל ביניהם. יש פירוש שאומר שאליהו יש לו שני שותפים לגאולה. אתם מכירים אותם? שקוראים ענה השם או שענה. ענה, בסוף, אומרים איזה מקובלים, ענה בסוף, ולא בבקשה, אלא נדב ואביהו. אבל אומרים, מה ענה בהתחלה? מה זה ענה? ענה זה א' אליהו, נדב ואביהו, יביאו את הישועה. ענה השם או שענה. אבל למה, אז לא הסברת למה פעמיים ענה? לא, פעמיים? לא יודע, זה אני לא יודע, אבל מה שבטוח, אליהו יביא את הישועה עם נדב ואביהו. יש מדרש ידוע שהרב קוק מביא בספר אורות, שבאחרית הימים אליהו בא עם משה רבנו. טוב, אנחנו חוזרים לפה. בסדר? אם כן, אנחנו רואים את אלישע שעכשיו חוזר ומכה את המים, ויחצו הנה והנה ויעבור אלישע. ואז פסוק תדבר, ויראו הוא בני הנביאים אשר ביריחו מנגד,
ויאמרו נחה רוח אליהו על אלישע, ויבואו לקראתו וישתחוו לו ארצה. כשראו שאלישע מצליח לעשות לבדו את פתיחת המים, כן, שמי הירדן נפתחו בדיוק מול יריחו, אמרו טוב, אז עכשיו יש לאליהו יורש. ויראו פירוש היראה, או זה לא ראייה? לא, זה ראייה. זה ראייה. לא יראה, אלא ראייה. גם תרגום, וחזואי. ראו אותו. וחזואי, ראו אותו. ראו בני הנביאים אשר ביריחו מנגד, ויאמרו, נחה רוח אליהו לאישה, ויבואו לקראתו, ישתחוו לו ארצה. למה ישתחוו לו? זהו, הוא היורש. כי היורש. כי הם ראו גדולתו, ראו כמה הוא גדול, ולכן השתחוו אליו, בגלל גדולתו. אבל אם הוא בתור הנחל, אם הוא מצא את המים, הוא הולך עם המים. אני מצטער, אבל... מה? לא הבנתי מה שאתה אומר. אליהו באמצע. בזמן הגיע את ה... הוא... לא כתוב... אליהו. קרא פסוק י"ג. טוב, הלאה. ויראו בני הנביאים אשר ביריחו מנגד, ויאמרו נחה רוח אליהו לאלישע, ויבואו לקראתו וישתחוו לו ארצה. ויאמרו אליו. ואז באים, אחרי שאלישע עבר את הירדן, באים אליו בני הנביאים. מי זה בני הנביאים? התלמידים שלו, שעד עכשיו היו התלמידים של אליהו, עכשיו הם כמובן אמרו, טוב, עכשיו אנחנו התלמידים שלך, ויאמרו אליו, הנה נא יש את עבדיך 50 אנשים בני חיים, ילכו נא ויבצעו את אדוניך, פן נשאו רוח אדוני, וישליחהו באחד הערים או באחת הגיות, ויאמר לא תשלחו. ואז קורה דבר מאוד מעניין. התלמידים באים לאלישע ואומרים, רק רגע, איפה הרב שלך? אליו. טוב, אנחנו נחפש אותו. הם אומרים, טוב, לך לחפש אותו. יש לנו אנשים חזקים, הם קוראים להם בני חיים. רק אתם רואים? בני חיים. זה ממש אנשים חזקים. ומעניין, מה הם מציעים לו? ללכת לחפש אותו. עכשיו, למה זה מוזר שהם מציעים את ההצעה הזאת? כי הם היו צריכים לבקש את זה לפני שהשתחוו לו. השתחוו לאלישע. לא, הם ראו את הנס, לא צריך. קיבלו הוכחה שאלישע כבר קיבל את הרוח של אליהו. הם יודעים שהוא עולה... יפה, כל הכבוד יעקב! הרי הם אמרו לו בפירוש. הם אמרו שהם יודעים את זה. הם ידעו, נכון. הם כל הזמן אמרו לו, ויגשו בין הנביאים אשר ביריחו לאלישע, ויאמרו אליו, הידעת כי היום אדוני לוקח את אדונך מעל ראשך? ויאמר, גם אני ידעתי יחשו. אז מה זה, מה הם רוצים? הרי הם אמרו לו, הם יודעים שהיום זה מה שהולך לקרות, וזה קורה והם רואים את זה. ומה הם מציעים? אז בוא הולך לחפש אותו. לחפש מה? מה? זה לא אותו מה שהם חשבו בראש. לקחת בן אדם, זאת אומרת שאחר כך יראו את הקבר שלו, כאן אין קבר בכלל. או. אז אתה אומר, ובא ואותו אין טענה כזאת. זה לא כל כך פשוט מה הם חשבו. וההוכחה, שכשאלישע ביקש מאליהו פי שניים מרוחו, מה אמר לו אליהו? מה התשובה של אליהו? ששאלו אותי, אה,
ויאמר, הקשית לשאול, אם תראה אותי לוקח מאיתה, יהיה לך כן, ואם מים לא יהיה, אומרים לו, זה לא פשוט מה שאתה מבקש. וכדי לבדוק את המדרגה שלך, אתה תקבל מבחן. מה המבחן? אם אתה רואה אותי עולה, אז סימן שאתה נשאר קשור אליי. ככה הסברנו. אם אתה לא תראה, זה אומר שבכלל אתה לא במדרגה הזאת, ואין לך מה לצפות. אבל זה המדרגה של אלישה. זה לא המדרגה שלהם. אז מה באמת הם חשבו? הם חשבו שהוא ימות רגיל. לא. כי הם אמרו בפורש, ויאמרו אליו, הידעת כי היום השם לוקח את אדונך מעל ראשך. מה הם באמת חשבו? זה דבר מאוד מעניין. מה הם חשבו? אז בואו תראו מה אומרים לנו המפרשים. רד"ק אומר לנו, הרד"ק בפסוק ט"ז, 50 בני חיים. למה היו צריכים בני חיים? וכי היה להם לעשות מלחמה? אלא פירוש בני חיל, בני כוח, שהיה להם כוח ללכת הנה והנה במעט זמן. ואיך אמרו לו שיבקשו הוא? איך הציעו לו שילכו לחפש את אליהו? והלא הם אמרו לו, כי היום השם לוקח אדונך מעל ראשך. אלא חשבו שמה לא עלה שמיים, אלא נשאו רוח השם והפרידו מבני אדם, כמו שראו שנפרד מבני אדם 40 יום ו-40 לילה. ואולי כשהוא הלך לסיני, כשאליהו הלך לחורב, 40 יום ו-40 לילה הוא היה שם, כמו משה רבינו. אבל חזר. אז חשבו שאולי פעם אותו דבר קורה. אמרו, תדע לך שיש תוכנית אלוקית כזאת, שאליהו יתחבא, כן? ואולי פעמים רבות היה לו זה, אולי זה קרה לאליהו כבר כמה פעמים, שהיה נפרד מבני אדם ולא היו מוצאים אותו. שהרי עובדיה אמר לו, ורוח השם יצעקה אל אשר לא ידע. כשאחיו שלח את עובדיה לחפש את אליהו, על ידי, אחיו שלח את עובדיה לחפש את אליהו, פתאום עובדיה הולך, אליהו לפניו. אז הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר, שלחו אותי לחפש אותך. הוא אמר, טוב, תגיד שמצאת אותי. לא, מה אני אגיד שמצאתי אותך? יהרגו אותי. למה? כי אני הולך להגיד שמצאתי אותך, ובינתיים רוח השם ייקח אותך למקום אחר. אתה ידוע שכאחד שטס לכל מקום. אתה חושב שהוא פה, פתאום הוא שם. אתה חושב שהוא שם, פתאום פה, כמו ברית מילה. אתה מוזמן לשלוש ברית מילה באותו יום, ואליהו טס לכל מקום. אז הוא אמר, אני לא רוצה לקחת סיכון כזה, ללכת להגיד שפגשתי אותך. אז אומר הרד"ק, זה בעצם, זאת הייתה המחשבה שלהם, שהם חשבו שנכון שאליהו עכשיו ייעלם, אבל הוא ייעלם לזמן קצר. זאת הייתה הכוונה כשהם אמרו היום נושא השם מעל היום, שלך? היום, בדיוק, היום, היום דווקא. דחוק. דחוק, מה? מה אומר להם אלישע לבקשה של ההצעה שלהם? מה הם אומר? ויאמר, לא תשלחו. לא תשלחו. פסוק י"ז, ויפצרו בו עד בוש, ויאמר שלחו, וישלחו 50 איש, ויבקשו 3 ימים, ולא מצאו, וישובו אליו, והוא יושב ביריחו, ויאמר עליהם, הלא אמרתי עליכם, אל תלכו. טוב, באו אחרי 3 ימים של חיפושים, ואמרו לו, טוב, תשמע, אז השתדלנו,
חיפשנו שלושה ימים ולא מצאנו. מה אומר האישה? מה אתם מחדשים לחידוש? אני אמרתי לכם שזה מה שיהיה. אז עכשיו, לכאורה, אנחנו עדיין רוצים להבין מדוע ההשתדלות הכל כך גדולה הזאת של בני הנביאים מחפש אליהו. ההשתדלות הזאת היא אפילו כשאלישה אומר להם חבל הזמן. הרי הם רבותיי עכשיו סומכים על אלישה. הם כבר השתחוו לו. היא תהיה לא נכון גם. נכון, השתחוו לו. אז מה קרה? מה קרה? תסתכלו מה אומר הרלב"ג על ט"ו. נחה רוח אליהו על אלישה. זה מה שהם אמרו. רצו לומר שכבר הצילו מרוחו מה שימשך ממנו שיעשה אלישה בדמיון המופתים שעשה אליהו. ולזה חילקו לו כבוד רב והשתחוו לו ארצה. אז מה קרה? למה הם כל כך מתאמצים בכל זאת ויפצרו בו, ירבו לו, עד כדי כך שבסוף אלישה הוא מתבייש. הם כל כך מבקשים ממנו שהוא אומר, אתם יודעים מה? זה כמו שאתה אומר לבן אדם. אתה אומר לא, בבקשה, לא, אתה יודע מה? יאללה, תעשה מה שאתה רוצה. תעשה מה שאתה רוצה, אבל אתה בתשובה שלך אתה נותן לו להבין שזה לשווא. אז למה הם כל כך התאמצו? מה אתה אומר? הרב, יש לי שאלה לגבי הרד"ק. הוא כותב 40 יום ו-40 מעט, זה דוגמה הזאת, בפסוק י"ז כתוב שאחרי שלושה ימים זהו, כאילו, למה הם לא חיפשו, לא הבאתי פה משהו. אז כנראה, לא. מה שהרד"ק רוצה לומר, הוא רוצה להביא הוכחה מה גרם לבני הנביאים לחשוב שההסתלקות של אליהו היא זמנית. אז הוא אומר, אנחנו מכירים את אליהו, זה לא הפעם הראשונה. אנחנו, יש לנו המון סיפורים של אליהו, שפעם נעלם 40 יום ו-40 לילה. כשעובדיה הלך לחפש אותו, והוא מצא אותו, עובדיה אמר, אני יודע שזה, אני היום מוצא אותך פה, מחר אני מוצא אותך במקום אחר. זאת אומרת, המסכת הזאת שנקראת אליהו, היא מסכת ידועה. זה אדם שאתה לא יכול באמת לתפוס אותו. כשמלך אחזיה שולח שליחים לתפוס את אליהו, כל מי שמתקרב אליו, נעלם. אין מה לתפוס, אתה לא יכול לתפוס אותו. אין מה, הוא לא בר תפיסה. חשוב שנבין את העיקרון הזה. אליהו הוא לא בר תפיסה, אתה לא יכול לתפוס אותו. מי שמנסה לתפוס אותו ומעיז לתפוס אותו בסוף, לא כדאי. אז הם אומרים, טוב, אולי הפעם זה באמת רק זמני. מה קרה? אולי כמו שעד עכשיו זה היה, עד עכשיו זה ממשיך. אני שואל, מה בעצם ההשתדלות הזאת שלהם? ואנחנו רואים שאלישע בשלב, אתם יודעים, יש לפעמים דבר שאתה מסביר לבן אדם, אתה רואה שהבן אדם לא מבין, ואז אתה אומר, אתה יודע מה? תבדוק את זה בעצמך, כי אין חכם כבעל הניסיון. אני רואה שאני מנסה להסביר אותך, לפעמים אתה רוצה, אתה מנסה למנוע משהו ממישהו, ואתה רואה שזה לא עוזר. אז אתה זוכר שפעם קרה לי דבר כזה עם יהודי שרצה לרדת מן הארץ, וכולם ניסו לשכנע אותו, אל תרד, אל תעזוב את הארץ. שאלו אותי, אני אמרתי, רבותיי, תיתנו לו. אף אחד לא מצליח את זה להסביר לו, מסבירים לו, ארץ ישראל, ארץ זבת חלב גדולה. זה וזה, אתה רואה שהבן אדם בעצם כבר החליט. טוב, חזר אחרי כמה חודשים. אתה רואה שיש שלב מסוים, הבן אדם בטוח שהוא הולך למצוא שם את הגן עדן, אחרי שהוא פגש את הגיהינום, אז הוא חוזר לגן עדן. וחשבון שאתה, אם אתה מרגיש שאין לך מה לעשות, אתה האדם חייב למצות את ההתנסות שלו עד שהוא ישתכנע. אין מה לעשות, זה עובדה. אז מה הם רוצים? מה זה מה שאני מחפש? זה דבר מעניין מאוד מה שמספרים לנו. מה הם רוצים? מה אתה אומר, יזר?
מה הם רוצים? להגדיל, סליחה, שאלה, איך יודעים משהו על המשפחה של אליהו? לא יודעים כלום. אומרים. אומרים שמה? אומרים שפנחס הוא אליהו. פנחס זה המשפחה של אליהו. הוא אליהו. פנחס הוא בכלל אליהו. זה פשוט, הם מבינים. פנחס הוא אליהו פשוט. תגיד לנו, זה אמת או לא זה אמת? אומרים, פנחס הוא אליהו. בשביל זה באת היום. זה לא הולך מהר. אולי צריך לקרוא את זה בפשוט. בכבוד. ושכשאתה, יש לך רב, יש לך מורה דרך, כן. אתה רואה שפתאום יש מישהו שעלול ויש סיכוי לא רע שהוא היורש שלו, אז אתה רואה שהוא עושה לך נס. כן. אז אתה אומר, אתה משתחווה כי אתה משתכנע שהבן אדם הזה הוא יש בו משהו. כן. אבל בסוף אתה מתערב כי זה הרב ההיסטורי שלך. אהה. אתה צריך אולי לקרוא את זה בפשוט ש... הם רוצים את המקורי, את האורגינל. אבל זה נביאים. לא, לא, אבל הם לא מתנהגים כמו... הם לא בן אדם פשוט. כן, אבל... אלה, זה בני נביאים. זה לא יכול להיות שהם מגיבים ככה כמו בן אדם רגיל. הם רגילים לדברים, לניסים, זה לא משהו שחדש להם. הם לא מוכנים לדבר את הדברים האלה. אבל אתה רואה... השאלה היא עוד יותר גדולה. לא, אתה רואה שהם מתנהגים לא... מה? אני שומע, אבל אתה רואה שהם מתנהגים כמו ילדים. זה מה שיעקב אומר לך. אתה לא יכול, לא, דן, יעקב אומר דבר מאוד חשוב. הוא אומר, לא ייתכן שפסוק אחר פסוק קוראים להם בני נביאים, ומה שאתה מבין הם לא מבינים, אז אנחנו לא, אז זה בכלל לא בעניינים. לא ייתכן, זה לא ייתכן. התשובה לשאלה שלך, אז זה אבי פה. תתקל רשי, מה אומר תזיין? מה אומר רשי תזיין? ויאמרו אליו, הננה יש את עבדיך 50 אנשים לחיים, ילכו נא ויבקשו את אדונך, ונשאו רוח השם. רש"י, אתה רואה את רש"י? זה בצד השני. אפשר, אפשר. זה הרש"י הראשון. ונשאו רוח השם, אפשר, אמש. אתמול, אמרו לו, הידעת כי היום השם לוקח את אדונך? ועכשיו נעלם מעין אחד הוא? בדיוק מה שאמרת, הם נביאים. רגע, עכשיו הם כבר לא יודעים. מלמד מיום שנגנז אליהו, הלכה ונסתלקה רוח הקודש מן הנביאים. ושוב, לא הייתה רוח הקודש מרובה בישראל. מה אתה אומר? לא היו נביאים יותר אחרי אליהו? המדרגה ירדה ועוד משהו, רק הם יודעים שהמדרש משווה את אליהו למשה רבנו, רק שנבין על מה אנחנו מדברים. משווים את אליהו למשה רבנו. כמובן אף אחד לא שווה למשה רבנו עליו השלום, אבל משווים בכמה דברים. מה בעצם אומר לנו פה רש"י? מה זאת אומרת נסתלקה רוח קודש? אבל בוודאי היו נביאים מה שזה. אלא יש הבדל מאוד גדול. הבדל מאוד גדול. על הרמה. מה? על הרמה אמרתי. של מי? לא, הרמה של ה... לא, בדיוק, של אחרים. של אחרים, כן. לא. כשאליהו הנביא נמצא בדור, אז רוח הקודש היא כל כך שופעת בעולם שיש אחרים שקולטים. כי רוח הקודש הוא לא תלוי רק באדם באופן פרטי ואישי, הנבואה היא רק בעם. רוח אמיתי, ברוח. כן, אין נבואה. מיד חורבן בית המקדש, נגמר הסיפור. זהו, גמר. אין, למה לא? זה מה שמחפשים עכשיו. איפה הלך הנבואה? בוקר טוב, יופי, לאט לאט, אנחנו נגלה מה הם מחפשים. מה קרה? הנוכחות של אליהו הנביא זה לא. איך מדמיינים היום? וואי, אחד נביא, וואי, פלא פלאים, איזה, כולם הולכים אליו, וזה, כל האחרים טיפשים. זה לא עובד ככה, רבותיי. זה כמו שכדי שיהיה רב גדול צריכים הרבה רבנים קטנים. אי אפשר ככה, זה לא הולך.
כשאתה רוצה תלמיד חכם, אתה מכניס 1,000 אנשים לישיבה, יש לך תלמיד חכם אחד. ככה אומרים חכמים. 1,000 לתלמוד, 1 להוראה. זה לא, אי אפשר. אז מה היה? בזמן אליהו הנביא, רוח הקודש שופט. 50 בני נביאים פה, 50 בני נביאים פה, 50 בני נביאים פה, 50 בני נביאים פה. מה קרה? איך הם... זה מצוי. זה ההשקעה של האלף שאתה מדבר עליו. נכון, זה מצוי. זה כשאחד קולט את החוכמה, וכשאחד קולט את הנבואה, אז זה זורם לתוך העם, כי הוא נביא של העם. הוא לא נביא לעצמו. זה לא שיקבל תעודת נביא. זה לא הנושא. זה גילוי שכינון בישראל. גילוי שכינון בישראל זה גילוי כללי. רק בני מעלה, רמי מעלה, קולטים יותר, אבל יש שקולטים פחות, אבל קולטים. זה לכן צריכים תמיד שהתורה תהיה ברבים. התורה צריכה להיות ברבים ולא רק ביחיד. ביחיד זה לא מועיל. אתה צריך להבין, יש פה רמה, מדרגה כללית שמתגלה בעם. בזמן שאליהו הנביא נמצא, יש מדרגה כללית בעם. אז זה קולט נבואה, וזה קולט נבואה, וזה קולט. עכשיו, כמובן, לא קולטים את נבואתו של המדרגה של אליהו הנביא, אבל יש. עכשיו אומר לנו ראשי, אליהו הנביא מסתלק, פתאום מרגישים חלל אדיר. חלל אדיר. עכשיו, מה הם רוצים לבטא? מה הם רוצים לבדוק? הם רוצים לבדוק מה זה בדיוק הסתלקותו של אליהו הנביא. מה זה בדיוק? כי באמת זה מושג בכלל לא פשוט להבין. מה זאת אומרת הסתלקותו של אליהו הנביא? אליהו הנביא מת? אני חוזר ואני שואל, אליהו הנביא מת? לא. לא. הוא לא מת? הוא לא מת, הוא לא כאן, אבל הוא כאן. אז עכשיו, הנביאים, בני הנביאים האלה, הם יודעים מהי מדרגת אליהו הנביא. הם יודעים. זה היה הרב שלהם, הם לא יודעים. כשהם הולכים לחפש, הם רוצים לדעת מה עכשיו היא המציאות הזאת שנקראת אליהו. מה המציאות הזאת? זה כל כך פשוט להבין שהאדם הופך להיות מלאך? זה כל כך קל. בשביל זה הם אומרים, בוא נבדוק, בוא נלך לחפש האם אנחנו עם אליהו האדם או עם אליהו המלאך. אז בוא נבדוק. עכשיו אלישע יודע את הסוד. למה הוא יודע את הסוד? כי הוא ראה. הוא ראה שאדם הפך להיות מלאך. זה מה שהוא אמר לו אליהו. מה הוא אמר לו? אם אתה תראה אותי נלקח ממך, אז אתה ראוי למדרגה העליונה, כי אתה מבין איך המציאות הזאת עכשיו מתגלה בעולם. אבל יש משהו לא מובן. רק רגע, יש הרבה דברים לא מובנים. אתם מבינים? אתה מבין את זה. אתה מבין את המעבר. אתה תבין את המעבר. יש פה מעבר. המעבר הזה הוא מעבר משמעותי מאוד. הוא מעבר, הוא כל כך משמעותי, רבותיי, שעכשיו אליהו הנביא, מאז שהוא הסתלק מאלישע, הוא אחד מן הדמויות הכי מרכזיות בחיים של עם ישראל. קצת פרדוקסלי, לא? שאחרי שהוא מסתלק, הוא הופך להיות הכי נוכח. הוא הכי, הכי אחד מן הדמויות. אתה אומר אליהו הנביא, אליהו הנביא, גמרנו. כל מוצאי שבת אליהו הנביא, בגאולה אליהו הנביא, ברית מילה אליהו הנביא. הרבה יותר אולי מאשר בחייו. אז הם רוצים להבין את המציאות הזאת. רק רגע, מה אנחנו עכשיו? איזה תקופה אנחנו חיים עכשיו? מה אנחנו חיים עכשיו מאליהו הנביא? אנחנו חיים את אליהו הנביא, הנביא, האדם, שיכולת לפגוש אותו, אולי חשבת שהוא אדם. אולי, לא יודעים. לפחות הוא התגלה בזמנם כאדם שיכלו לתאר אותו, לצייר אותו. עם שיער ארוך,
וכו' וכו', כמו שאנחנו ראינו, את אליהו וכו' וכו'. והם רוצים לוודא עד הסוף, הם רוצים לבדוק עד הסוף מה בעצם מציאות עכשיו, המציאות של אליהו. זה נפקא מינה מאוד גדולה הדבר הזה. והם מקבלים סימנים שאומרים להם שהמצב השתנה. בסדר? חכה. הם מקבלים סימנים שהמצב השתנה. בין היתר הם רואים שזה כבר לא שפע הנבואה. אז עכשיו מה? אז מה? טוב, גמרנו. לא, זה לא גמרנו. בגלל שהמדרגה השתנתה, לא עכשיו שפע נבואי, אלא מציאות אחרת של אליהו הנביא, אשרי מי שראה פניו בחלום, אשרי מי שאמר לו שלום, אשרי מי שהחזיר לו שלום, אשרי מי שהיה לו גילוי אליהו, אשרי מי שאליהו בא ללמד אותו, אשרי מי, אשרי מי, אשרי מי, אשרי מי. בקיצור, אליהו פה בכל מקום. אבל זה מציאות אחרת. עכשיו, בני הנביאים האלה, החיפוש שלהם זה חיפוש של האמת. הם לא ילדים קטנים, הם הפוך. הם מבינים שמשהו השתנה כאן, והם רוצים להבין עד הסוף מה השתנה. מה קורה פה עכשיו במציאות שלנו. זה לא פשוט. אז עכשיו אני חוזר בדיוק למה שאמר דוד. אומרים פנחס הוא אליהו. בסדר, מה זה אומר? שרים את זה בברית מילה. כן, אבל מה זה אומר? פנחס הוא אליהו. מה זאת אומרת פנחס הוא אליהו? פנחס זה בזמן משה רבינו, אליהו זה בזמן תקופת המלכים. אז מה? לא, תשמע, זה משהו לא מיסטיקה עכשיו. כולם אוהבים מיסטיקה, לא על זה מדובר. מה זה אומר? מה אתה רוצה? צריך להבין מה זה משפיע עלינו כשאדם קורא, אדם אומר משהו יש פה. מה זה משפיע עלינו כשאתה הולך לברית מילה ואתה אומר שמה בא אליהו, בסדר, אז מה זה? מה זה אומר? מה זה משפיע עליך? מה זה משפיע עליך? למה זה חשוב שתדע שאליהו הנביא נמצא בברית מילה? מה זה אומר? מה זה עושה? חכמים מסבירים את זה, מה זה עושה. אז הם, הבני הנביאים האלה, דווקא לא בגלל קטנותם, אלא בגלל גדלותם, רוצים להבין מה משתנה בחיים של עם ישראל. הם רוצים להבין את זה. מה עכשיו השתנה? עד עכשיו בבוקר הייתי הולך לרב שלי, קוראים לו אליהו, שואל אותו שאלות, הוא מלמד אותנו תורה, מכין אותנו לנבואה וכו' וכו', וזכינו למדרגות מעלות עליונות. פתאום אין. אז אני שואל, אנחנו שואלים, מה זה אומר? מה אנחנו? עכשיו בוא נבדוק, בוא נחפש. למה אלישע רוצה למנוע מהם לדעת? מה? אז למה רוצה אלישע למנוע מהם לדעת? אלישע לא רוצה למנוע מהם, הוא אומר להם מראש, רבותיי, אתה שואל שאלה מצוינת. דן שואל, רק רגע, אז מה שאני אומר, אלישע, שיסביר לי. מה? לא, כי הם נגיד, בפיר שלב היה להם איזה חלום, רואים משהו, פתאום נעלם, הפכו להיות עיוור. אתה יכול להגיד למישהו, עכשיו אתה עיוור? יפה מאוד, יפה מאוד. יפה מאוד. זה לא שהוא רוצה למנוע מהם, זה שלאלישע יש השגה אחת, והשגתו היא באמת מהו עכשיו אליהו באמת. את זה אלישע מבין, רבותיי, כי הוא ראה חזק וברוך. אבל זה לא אומר שאתה יכול להסביר את זה למישהו אחר. למה, אתה יכול להסביר למישהו מה זה אליהו הנביא בא לכל לברית מילה? אתה יכול להסביר לו? אתה יכול להגיד לו, כן, תשמע, פה זה, יש פה אליהו, ככה זה, טוב, יש לפעמים, אני שומע דבר מצחיקים, הוא שמע בפינה, בפינה. מה אתה, זה באמת, מה אתה רוצה, עושה לנו ילדים של גן תרום חובה? מה אתה מדבר בכלל? אז אלישע יודע, ובני הנביאים באים אליו, והם, יש פה מסע ומתן ביניהם. המסע ומתן ביניהם הוא מסע ומתן מאוד רציני. רבותיי, לא כותבים בתנך, אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד חשוב, לא כותבים בתנך דברים לא רציניים. לא, זה חשוב שתדעו. אם אתם חושבים שכותבים בתנך דברים לא רציניים,
אז זה באמת לא התנ"ך. כותבים דברים רציניים. מה זה המשא ומתן בין אלישע לבין בני הנביאים? מה הם אומרים לו? בני חיל. אתם יודעים מה זה בני חיל? הרי מה הוא אמר לנו? אומר לנו הרד"ק, הוא שואל את השאלה, הוא לא כל כך נותן תשובה. הוא שואל שאלה והוא לא כל כך נותן תשובה הרד"ק. 50 בני חיל, אני קורא. למה היו צריכים בני חיל? וכי היה להם לעשות מלחמה? זו שאלה קשה, הוא שואל. פתאום פה בני חיל? מה הם אומרים? מה הם מתכוונים? אלא הם כוונה אנשים שהם באמת במדרגה של נביאים, עליונים. הם יכולים להבין. יכולים להבין, בני חיל. אנשים שיש כוחם, בני חיל זה גם כוח גופני. אגב, כדי להיות נביא לא צריך להיות אדם כל כך חלש. וגם אנשים עם כוח רוחני, כי הם אומרים, תשמע, אנחנו מבינים שקורה פה משהו מיוחד ולא כל אחד יכול להבין מה שקורה כאן, אבל יש פה אנשים בני חיל. זה כמו שיתרו אומר למשה רבנו לקחת אנשי חיל. אנשי חיל, בשביל מה? כדי להיות שופטים, דיינים. אנשי חיל? מה זאת אומרת? הם גם יעשו את ה... בעם ישראל שרי אלפים, שרי מאה, שרי חמישים ושרי עשרות. מה התפקיד שלהם? להעביר את המסר של התורה של משה רבנו. אז למה אתה קורא להם שרי אלפים, שרי מאה, שרי חמישים, שרי עשרות מישהו? אנשים. אבל אני שואל למה שרי אלפים, שרי מאות. הם גם היו אנשי צבא? כי בעם ישראל אין הבדל. כי בעם ישראל, כי השם הוא הנותן לך כוח לעשות חיים בתורה וגם במלחמה. אתה לא שייך למלחמה את האנשים ש... לא יודעים לקרוא. זה לא נכון. במדרגה האידיאלית אנשי חיל הם אנשי חיל בכל המובנים. הם אנשים חזקים, גיבורים, וגם לא יפחדו. הם לא יפחדו לעשות דין אמת. זה צריך הרבה גבורה, כי כשאתה עושה דין אמת יש לך הרבה שיקולים, לפעמים אתה צריך לשמוע, אני לא רוצה להסתבך, לא רוצה להסתכל, לא רוצה, זה פושע בכיר, וזה פה, זה שם, זה אנשי חיל. אמר לו, חביבי, זה לא ילך. והם כמובן אנשי חיל ביראת שמיים. זאת אומרת, יודעים לי, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. הם לא נכשלים בדברים רציניים. זה לא פשוט. אז זה מה שהם אומרים. זה רד"ק שואל שאלה, מה אתה צריך אנשי חיל? מה אתם צריכים? יוצאים לקרב עכשיו? אלא אנשים שכוחם במותנם להיכנס לעובי הקורה הזה שנקרא הסתלקות אליהו הנביא. פה קורה משהו בישראל, רבותיי. כשאליהו הנביא עכשיו מסתלק, קורה משהו בישראל. אנחנו נפגוש את אליהו הנביא באחרית הימים. הנה אנוכי שולח לכם, זה ההפטרה של שבת הגדול. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא, ובליל הסדר אנחנו אומרים, הופה, אולי היום בערב יבוא אליהו הנביא. אנחנו קורה משהו פה בישראל, שבצד אחד יש כרגע הסתלקות. ההסתלקות הזאת זה קושי. כמו שאומר רש"י, הסתלקה נבואה במדרגה שהייתה בזמן אליהו. צד שני, יש פה מעבר למדרגה עצומה, שאליהו עכשיו ילווה את עם ישראל בכל דורותיו, בכל צרותיו, בכל מסעיו, בכל גלגוליו, עד קץ אחרית הימים. אז בבת אחת שני דברים קורים. אתם מבינים? גם הסתלקות וגם הופעת אליהו במדרגות אחרות לגמרי. זה לא פשוט. אבל
אין לו נחת רוח בזמן יוסף, בגלל בבחינתו, הוא ידע יוסף חי. בזמן אתה יודע מישהו מת, יש לך נחת רוח. עד, עד... אני לא רואה בפסוק ו' נחת רוח. לא, בטטוון, טטוון. לא, זה לא נחת רוח, זה נחה עליו רוחו של יום. הבנתי. זה לא נחת רוח. הבנתי. לא, הבנתי את השאלה. הוא אומר, איך יכול להיות שאלישע מקבל רוחו של אליהו כשהוא מצטער על הסתלקותו? זה משהו ש... כמו רוצה, כמו שבזמן שיעקב אבינו התאבל על יוסף, אז כבר לא הייתה עליו רוח הקודש, בגלל שהיה לו צער, והנבואה אינה נחה, אלא מתוך שמחה. כי הוא ביקש. התשובה היא פשוטה. כי הוא ביקש. וכיוון שהוא ביקש את זה מנחיו שלו, והרב נתן לו סימן, אז זה בכל זאת לא מנע. זה לא מנע. כן. האם הבני נביאים ידעו שאלישע קיבל שתיים? כן. אז השאלה שלי זה ככה, אולי אלישע קיבל שתיים כדי לחזור למדרגה שלו, זאת אומרת, הראשונה. להפיך. להפיך. אותה מדרגה של אליהו. אולי הבני נביאים חשבו שזה בגלל שקיבל פי שתיים, אז המדרגה של אליהו. אז למה הם מחפשים בכל זאת את אליהו? בגלל זה אולי הם יבינו משהו. לא. כי אלישע קיבל פי שתיים. אבל הם לא, הם לא מסוגלים. זה הפוך, זאת אומרת, הם ידעו, זה בדיוק מה שהם מחפשים. זה הפרדוקסה הגדולה שקורה להם. מצד אחד הם רואים את אלישע פס, מכה את הירדן, עובר.